השנה הבוקסינג דיי מקבל משמעות אחרת לגמרי באירופה. מתנת חג המולד החשובה ביותר הגיעה בשעה טובה למדינות האיחוד האירופי, מדובר כמובן בחיסונים לקורונה שהחלו לזרום אמש ליבשת. Es gibt sie die frohe Weihnachtsbotschaft. In diesem Moment sind LKWs in ganz Europa, in ganz Deutschland, in alle Bundesländer unterwegs, um den ersten Impfstoff auszuliefern. Weitere Lieferungen folgen schon übermorgen. Dieser Impfstoff ist der entscheidende Schlüssel, diese Pandemie zu besiegen. בהונגריה לא חיכו וכבר החלו לחסן אנשי סגל רפואי. כזכור, השבוע אישר מנהל התרופות האירופי את השימוש בחיסון של חברת פייזר ונתן את האות לתחילת המבצע. Αύριο, με σχέδιο και οργάνωση, ξεκινάνε οι πρώτοι εμβολιασμοί στη χώρα μας, έτσι ώστε να κερδίσουμε τη μάχη αυτή κατά της πανδημίας, έτσι ώστε να πάρουμε τη ζωή μας πίσω. על חגיגת החיסונים מעיבה המוטציה הבריטית שממשיכה להתפשט באירופה ומחוצה לה. יפן סגרה היום את גבולותיה לאזרחים זרים מכל העולם בעקבות המוטציה. בספרד התגלו 4 מקרים מאומתים, בכולם מדובר בתושבים ששבו מבריטניה למדריד. כולם במצב קל. גם צרפת ושוודיה דיווחו על אבחון ראשון של המוטציה. We have to continue being careful. We need to protect ourselves and our loved ones from the virus. Let's stay safe together. Let's make 2021 our year of European recovery and hope. באירופה נערכים לגל שלישי וחוששים משעננות בקרב הציבור בגלל החיסונים. ההגבלות שנכנסו לתוקפן במהלך השבוע לקראת חג המולד יימשכו ברוב המדינות לפחות שבוע לתוך 2021, כך שגם חגיגות הסילבסטר יאלצו להידחות לשנה הבאה.